פישלנו. פישלנו כי נתנו להם למרוח. למרוח ולצחוק לנו בפנים. מכרו לנו אשליות. אשליות אופטיות. מכרו לנו שעל חתיכת פח עם ידית מפלסטיק ולוגו מנצנץ אפשר לגבות תג מחיר של אלפי שקלים. הם מכרו לנו שמשקפי שמש זה אופנה. בזמן שמה קיבלנו? פלסטיק צבוע שדופק לנו את הראייה. הם מכרו לנו שמות וסיפורים על מותגים גדולים כדי שלא נראה את האמת. אבל אנחנו פישלנו. פישלנו כי לא עצרנו לרגע להסתכל להם בלבן של העיניים ולהגיד, הלו, מה זה החרטה הזה? מה זה הקשקוש הזה? פישלנו כי שתקנו. אבל רגע, אתם אומרים, גם להם יש הנחות. הנחות עלק. אני יצאתי לשטח, בעצמי. בוקר טוב, אפשר שנייה? ואפשרתי לעם ישראל לבחור את המבצע שהוא רוצה. במולטיפוקל. לא, לצאת מגע. רעיון מעולה. שקפיים לילדים. שחשוב לכם. בזכותך, בזכותך, בזכותך. בזכותך. אתם בחרתם. דאגתי שאף אזרח לא יקופח. גם בתל אביב, גם בבאר שבע, גם בהרצליה, מצפון לדרום. ובינתיים, מה הם עשו? רק המשיכו למרוח, ולמרוח, ולמרוח, ולא לראות אתכם ממטר. אבל זה כל מה שהם יודעים לעשות, למרוח. אז עכשיו, אנחנו נראה להם שבמקום למרוח, הגיע הזמן לצרוח. משקפיים זה מוצר צריכה בסיסי!